טוב חברים, בהרצאה הזאת אנחנו נדבר על דפי הלמן. אני יודע שאתם מפחדים, אל תפחדו, נעשה את זה קליל, קל, ענייני, בלי מתמטיקות מסובכות. קודם כל, האלגוריתם של דפי הלמן זה שני חוקרים דפי הלמן, ויש את השלישי מרקל שכולם שכחו אותו כשנתנו שם, ומנסים לתקן את זה, ויש פה כל מיני סיפורים שהוא מסכן, זה בקיצור ימצאו רעיון גאוני. ומה היה הרעיון הגאוני שלהם? דפי הלמן יודע ליצור מפתח שרד משותף גם לפתיחה וגם לסגירה, זה אומר מפתח סימטרי שהוא גם פותח וגם סוגר, אבל כששני הצדדים נמצאים בפאבליק נטוורק, ברשת ציבורית ומישהו מאזין להם. זאת אומרת, גם אם האקר יושב ומאזין לכל מה שעובר על הרשת, הוא לא יצליח להבין איזה מפתח אני סיכמתי עם החבר שלי בצד השני. עכשיו, זה הגאוניות, שאני והוא צריכים לסכם על אותו דבר, כדי שלפתוח ולסגור הצפנות זה חייב להיות מפתח, זה הרעיון של shared secret key, שהוא משותף, ובניגוד לתעודות דיגיטליות שאחד פותח אחד סוגר. הרעיון של דפי הלמן שהמפתח אותו אחד שפותח וסוגר, ויש אקר שיושב על הקו, מאזין לכל מה שאנחנו מדברים, הוא עדיין לא מצליח לפענח אותו, וזה הגאוניות שלו, וכל הכבוד לו שהוא המציא את זה, כי עד שהוא לא המציא את זה, חשבו שאת המפתח הסימטרי אפשר להעביר רק בעזרת הפאבליק קי, פרייבט קי. בואו תראו מה הרעיון. הרעיון מבוסס על דבר כזה, נתחיל עם הצבעים, אחרי זה נעבור למספרים. שבשביל לקבל את הצבע החום בשני הצדדים, כן? אנחנו מתחילים בצבעים, אחרי זה אנחנו נדבר על בלי צבעים, אוקיי? אז בואו נגדיל את הציור הזה ונדבר עליו. אחרי זה אני אסביר לכם בדיוק איך זה עובד מבחינה מתמטית, אל תדאגו. המטרה שלנו זה לקבל בסוף, בסוף, בשורה התחתונה, בשני הצדדים את הצבע החום או את המספר הארוך הסודי, ששנינו נהיה אותו דבר, בלי שהוא אף פעם עבר על הרשת. הטריק הוא מבוסס על זה שזה לא משנה לנו האם קודם כל מערבבים את שני אלו, או שני אלו, כל עוד הרבבתי שני אלו ושני אלו, זה לא משנה לי מה יוצאת לי תוצאת ביניים, כשאני לשני אלו יוסיף את הצבע השלישי שלי, אז יתקבל להחום, וכשלשני אלו אני יוסיף את הצבע השלישי גם יתקבל להחום. זאת אומרת שזה לא משנה באיזה סדר מערבבים, ומה שעובר על הקו זה צבעי ביניים, שזה שאתה מקבל צבעי ביניים אתה לא יכול להבין מהו צבע החסר כדי לקבל את הגורם המשותף. הבנתם? אז קודם כל אליס מערבב את שני אלו, שולחת אותם לבוב, ובוב מערבב את הצבע הסודי שלו, בוב הפוך עושה מערבב את שני הצבעים, שולח את הערבוב והיא מוסיפה את הצבע הסודי שלה, ובסוף בסוף התערבבו אותם צבעים. אצל אליס התערבב האדום הסודי שלה ושני הצבעים שלו, ואצלו התערבב הצבע הכחול ושני הצבעים שלו. וככה הם מקבלים סיקרט קי. שימו לב, אין פה בדיקה שאליס ובוב הם אמיתיים. הבדיקה של הזהות זה משהו אחר לגמרי שעושה תעודה דיגיטלית, ועל זה נדבר בנפרד. הרעיון פה זה ליצור מפתח זהה, כאשר שני הצדדים מדברים ביניהם, הכל גלוי ועדיין אי אפשר לעלות. עכשיו, אם אנחנו נראה את זה בעולם המתמטי, איך אפשר להרבב צבעים או לעשות פעולות מתמטיות ללא חשיבות לסדר? מאוד פשוט. אני יכול לקחת את המספר הידוע, נניח 5, שני הצדדים.